אין דבר כזה חברה. אדם יכול לבוא, להתיר לעצמו כל מיני פלפולים ולהגיד שהריבש אמר והרב הזה אמר וכל זה, להמצוא לעצמו, זה בשביל להתקיד את המצפון שלך, צדיק. אם אתה מחפש את האמת, אין דבר כזה חברה. חברה זה עבירה. הרמב״ם כותב בהלכות איסורי ביאה, קודם מתן תורה. לפני שניתנה התורה, אם אדם היה רוצה ללכת לשכב עם אישה, הולך ולוקח קדשה. מה זה קדשה? אומר רש"י, מקודשת, מזומנת לזנות. פעם היה דבר כזה. אדם היה רוצה ללכת לחתו היה הולך משלם, משלם כסף. זה נקרא זונה, קדשה מזומנת, מזומנת ומיוחדת למעלה הדבר הזה. משניתנה התורה, אומר הרמב״ם בהלכות עשורי ביאה, נאסרו העשורות. ומה האדם צריך לעשות בשביל להיות עם אישה? הוא חייב ללכת, לקדש אישה כדת משה וישראל. כל זמן שאדם לא קידש אישה, כדת משה וישראל, בכל פעם שהוא נוגע בבחורה, הוא עובר על, מה, על דבר של כרת. כי אישה נדעה היא כרת. אה, היא טבלה? אז הוא יבוא, יתחיל למצוא לעצמו פלפולים, אין לזה סוף. כל העולם יבוא ויתחיל לעשות לעצמו פלפולים. הנה, אני מותר לי, היא טבלה. חביבי, לא התחתנת איתה. הרמב״ם כותב בספר מורה נבוכים, בריחות גדולה ביותר, למה חייב להתחתן בקדושה או ובטהרה? אדם שלא מתחתן בקדושה או ובטהרה, היא נאסרה לו, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות, על ידי חופה וקידושין. אבל אם לא התחתנת איתה, ואתה עושה איתה השם מרחם, כל פעם שאדם שוכב עם אישה שהיא נידע, או אפילו שהיא טבלה, אבל לא התחתן איתה, היא נדעה. היא בחזקת נדעה. כל פעם נכשל באיסור כרת, והוא מוציא זרע השם מרחם למקום שהוא לא טוב. אפילו שזה בפנים, אולי זה לא זרע לבטלה. אבל הוא עושה את זה במה? מצמיח ילדים עם השם מרחם, שזה לא לכתחילה. בדיעבד, אם אדם חוזר בתשובה ויודע את האמת, ברוך השם, אשרי האדם שיודע לחזור בתשובה בזמן. אבל לכתחילה אדם צריך לדעת לא ללכת ולעשות את העבירה הזאת. חברה זה עבירה. אתה רוצה להיות בקדושה או בטהרה? לך תתחתן בקדושה או בטהרה, אתה רוצה להיות עם אשתך? תהיה עם אשתך, אין שום בעיה במצווה, בטהרה, אין שום בעיה, זה המצווה הראשונה שהתורה הקדושה אומרת בספר בראשית. הקדוש ברוך הוא אמר לך לא להוציא את הזרע? הקדוש ברוך הוא לא אמר להשתמש ביצר המין שלך למה שהוא נועד לעשות פרייה ורבייה, להביא ילדים לעולם? ויער אלוקים כי טוב מאוד, טוב מאוד זה יצר הרע. איך יצר הרע זה טוב מאוד? אומר המדרש, בלי היצר הרע, אדם לא היה לו חמימות לעשות פריאה ורבייה, לא היה לו תאוות המין, לא היה לו תאווה ללמוד, לא היה לו טובה, שום דבר. אז היצר הרע הזה שיש לך, הקדוש ברוך הוא שם אותו בך. אבל למה? לעשות במצווה, בקדושה או בטהרה. בא אדם, חוזר בתשובה ומתחזק לאבא שבשמיים ואומר, רגע, מי שלא מוציא את הזרע מהגוף שלו, השם ירחם, הוא יכול לחלות במחלת במח... הסרטן ההרמונית. וכי הקדוש ברוך הוא יבוא ויגיד לבן אדם לא להוציא זרע? הקדוש ברוך הוא יודע שטבע האדם, מה לעשות? שיש לו את אהבת המין. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, חביבי, לך תתחתן בקדושה או בטהרה, תעשה פריאה ורבייה, תביא ילדים, תקיים את העולם, תביא את המשיח. כל מי שלא עוסק בפריאה ורבייה, אומר מרעם בשולחן ערוך, כאילו ממעט את הדמות. הוא מרחק את השכינה מישראל, מעכב את המשיח, את הגאולה. הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר תוציא את הזרע, אבל במה? במצווה, בק אתה מפחד, תקוע במוח שלו, יש לו מוח קפוא, והוא לא יודע מה לעשות בחיים שלו, אני אתחתן, לא אתחתן. מה זה תתחתן, לא תתחתן, זה טבע האדם. תתחתן בקדושה או בטהרה אין שום בעיה.